אנחנו קוראים בספר זוהר לעם, כרך ב', בעמוד 503, מאמר והשם אמר אל אברהם אחרי היפרד לוט, פסקה 180, ניתן לשאול שאלות באתר קבלה לעם, kab.co.il, שאלות נבחרות, תישאלנה במהלך השיעור. כל מה שאנחנו רוצים, לא חשוב, גשמיות, רוחניות, נכונה, לא נכונה, בקשה שלנו. הכל רצוי לנו להביא כל בקשתנו לקריאת הזוהר, ואז לבדוק באמת אנחנו נמצאים בבקשות נכונות, או לא כל כך. אנחנו יכולים לחבר את הבקשות שלנו יחד, או לא כל כך. הבקשה שלנו היא יכולה להיות תפילה עבור רבים, זאת אומרת שאני המשפיע להם, או לא כל כך, וכן הלאה וכן הלאה. אז כדאי לנו לא סתם להיות נוכח בקריאת הזוהר, אלא להפוך את הזמן הזה להעלאת הבקשה. לבדוק מה בלב שלנו, עכשיו נמצא כדורש. בבקשה. מאמר והשם אמר אל אברהם אחרי היפרד לוט, פסקה 180. אוי למי שמסתיר עצמו מלפני הקדוש ברוך הוא, שכתוב בו, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא, נאום השם. ולמה יונה בא לברוח מפני הקדוש ברוך הוא? כמו שכתוב, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם. 181. אלא כתוב, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. יונתי היא כנסת ישראל, השכינה. בחגבי הסלע היא ירושלים, הגבוהה מכל העולם. כמו שהסלע גבוהה וחזק מכל, אף ירושלים היא גבוהה וחזקה מכל. בסתר המדרגה, זהו המקום שנקרא בית קודש הקודשים, שהוא הלב של כל העולם. 182. כתוב על קודש הקודשים שהוא בסתר המדרגה, משום שהשכינה הייתה מסתירה עצמה שם, כאישה שהיא צנועה לבעלה ואינה יוצאת מביתה לחוץ. כמו שכתוב, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך. כך כנסת ישראל אינה שורה מחוץ למקומה, בסתר המדרגה, אלא בזמן הגלות, שהיא בתוך הגלות. על כן שאר האומות, יש להן טובה ושלווה יותר מישראל. בית המקדש הוא הנוקבה, כמו שכתוב, והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. כי הפרוכת היא הפרסה שבמקום החזה, המבדילה בין מחזה ולמטה, ששם החסדים מגולים בהארת חוכמה, שהוא הקודש, ובין מחזה ולמעלה, ששם החסדים מחוסים ונעלמים מהארת חוכמה, שהוא קודש הקודשים. ועל כן נקרא קודש הקודשים בשם סתר המדרגה, כי החוכמה מסתתרת שם ואינה מתגלה. ומקום הזיווג במחזה ולמעלה, במקום קודש הקודשים, שהשכינה הייתה מסתירה עצמה שם, כאישה שהיא צנועה לבעלה, ואינה יוצאת מביתה לחוץ, כי שם פני אדם. 183. כשישראל שרויים בארץ הקדושה, הכל מתוקן כראוי. והכיסא, הנוקבה, שלם עליהם.
כשהכיסא היה שלם לישראל העליון, עבדו עבודת השם, שהעלו מן, ובקעו אווירים של העולם, והעבודה עלתה למעלה למקומה לזון, וגרמו להם זיווג. כי הארץ מתוקנת לעבודה רק לישראל. ועל כן שאר האומות היו מתרחקות מהארץ, שלא היו שולטות בה כמועטה. כי לא היו ניזונות, אלא מתמצית השפע, שהמשיכו ישראל על ידי עבודתם, והשלימו גם את אומות העולם. אבל עיקר השפע הגיע לישראל, והאומות קיבלו רק תמצית מהשפע, לפיכך הייתה הממשלה לישראל. 184. אנחנו צריכים לראות את הכל מה שמרגישים מחוץ לנו כהעתקה מהכלים שלנו. כן, זה הכלים שלנו בעצם, רק שמורגשים כחיצוניים ולא פנימיים. לכן, רק בתיקון שלנו יכולים אנחנו לתקן אותם. וכמו שאומר בעל הסולם, שעד כמה שאנחנו צריכים להודות להשגחה העליונה שהיא מראה לנו את העולם החיצון שכביכול קיים, במקום שזה באמת בתוכנו, כי אז לא היינו יכולים להבדיל בין כל ההבחנות הללו המרובות. וכך יש לנו על ידי הריחוק מאיתנו, על ידי ריחוק ביניהם בכל מיני ההבחנות ותכונות, אנחנו יכולים לראות עולם מלא כל טוב, מלא כל רע, ואז הדברים הם גדולים, בולטים, המעשים, האמצעים, וכך אנחנו יכולים אז לקבל פי כמה וכמה, אי אפשר להגיד פי כמה, ההבחנות שנמצאות בנו, כשהן נראות לנו מבחוץ, פי כמה גדולים, פי כמה בולטים, ולתקן אותם. אבל התיקון הוא אך ורק ביחס, שזה הכל אני, הנשמה שלי, הפרוסה מחוץ לי, ודורשת תיקון. 184. הלו, כמה מלכי האומות היו שולטים גם בזמן שהיה בית המקדש קיים בעולם. בבית ראשון, תרם שטימאו ישראל את הארץ, לא היו שולטות שאר האומות כל כך, אלא שניזונו מתמצית, ומהתמצית הזו הייתה שליטתן אז. ועל כן לא הייתה שליטתן חזקה כל כך. כיוון שחטאו ישראל וטימאו את הארץ, אז כביכול דחו את השכינה ממקומה והתקרבה למקום אחר, ואז שלטו שאר האומות, כי ניתנה להן רשות לשלוט. במידה שאין באדם הרגשה, השגה, אמונה שהכל בא מכוח אחד, זה נקרא, נכנסה אטומה, ואז נעבד את השליטה. כן. 185. הקדוש ברוך הוא לבדו שולט על ארץ ישראל. ובשעה שחטאו ישראל, והיו מקטרים בתוך הארץ לאלוקים אחרים, נדחתה כביכול השכינה ממקומה. כי היו מושכים ומקטרים לאלוקים אחרים שהתקשרו בשכינה. ואז ניתנה להם השליטה. הקטורת עושה קשר להתקשר, ועל כן ינקו מהשכינה וקיבלו ממנה השליטה. ואז שלטו שאר האומות ובטלו הנביאים, וכל אלו המדרגות העליונות לא שלטו בארץ. זאת אומרת, כל
העוול, כל העבירה היא בזה שהפסיקו לראות אינו מלבדו בכל דבר. 186. ולא הוסרה השליטה משאר האומות, משום שמשכו אצלם את שפע השכינה. ועל כן בבית שני לא הוסרה השליטה משאר האומות. ומכל שכן בזמן הגלות, ששפע השכינה בשאר האומות, במקום ששאר הממונים שולטים. ועל כן יונקים כולם מהשכינה, שהתקרבה עליהם. 187. ועל כן בשעה שישראל היו שרויים בארץ, ועבדו עבודת השם, השכינה הייתה צנועה ביניהם, ולא יצאה מהבית לחוץ בגלוי. ומשום זה כל הנביאים שהיו אז באותו זמן, בזמן שבית המקדש היה קיים, לא קיבלו נבואה מחוץ למקומה, מחוץ לארץ ישראל. ומשום זה ברח יונה לחוץ מהארץ הקדושה, כדי שהנבואה לא תתגלה עליו, ולא יהיה מחויב ללכת בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. 188. הלא, התגלתה השכינה ליחזקאל בבבל, שהוא חוץ לארץ. אלא היה אז מה שלא היה מקודם לכן, מיום שנבנה בית המקדש, ואותה הנבואה לשעתה הייתה, כדי לנחם את ישראל. 189. וכתוב, היו היה דבר השם אל יחזקאל על נהר כבר. נהר שכבר היה מיום שנברא העולם, והשכינה הייתה נגלית עליו תמיד, מטרם שנבנה בית המקדש. כמו שכתוב, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, והיה לארבעה ראשים. ונהר זה, כבר, הוא אחד מארבעה נהרות הללו. הגן, השכינה, שממנה נמשך הנהר היוצא מעדן, חוכמה, ונעשה לארבעה נהרות. על כן הייתה נגלית על נהרות הללו מטרם שנבנה בית המקדש. 190. ושם התגלתה השכינה לצורך השעה, שהיו ישראל צריכים אותה כדי לנחמם מצער של חורבן בית המקדש. אבל בזמן אחר לא התגלתה השכינה בחוץ לארץ. ומשום זה ברח יונה, כדי שלא תשרה עליו השכינה ולא תתגלה עליו. ועל כן הלך מהארץ הקדושה וברח. וכתוב, כי ידעו האנשים כי מלפני השם הוא בורח. 191. כמו שהשכינה אינה מתגלה אלא במקום הראוי לה, כן אינה נראית ואינה מתגלה אלא לאיש הראוי לה. שהרי מיום שעלה ברצונו של לוט להתהפך בחטאו, הסתלקה רוח הקודש מאברהם. וכשלוט נפרד ממנו, מיד שרתה רוח הקודש על אברהם. כמו שכתוב, והשם אמר אל אברהם, אחרי היפרט לוט מעמו. כי כל מדרגה נחלקת לפנימיות ולחיצוניות, שבשורשה של התחלקות זו, עליית ה' תתאה לעיניים, ונעשה סיום חדש בסיום גלגל תווה עיניים, פרסה. ואחפ יצאו לחוץ מהמדרגה, ולפיכך הכלים שלמעלה מפרסה, שנשארו במדרגה, נקראים פנימיות, והכלים שיצאו למטה מפרסה נקראים חיצוניות או אחוריים.
ואף על פי שבעת גדלות מוחזרים הכלים החיצוניים שלמטה מפרסה אל המדרגה, עם כל זה, כיוון שזאת דאצילות שהם זון אינם נשלמים, אלא רק בדרך עלייה למקום שלמעלה מחזה, שהוא השלמת התחתון בעליון, ואינם נשלמים במקומם עצמם במקום שמחזה ולמטה, על כן נבחנים תמיד הכלים בינה ותפארת ומלכות שמחזה ולמטה לחיצוניות, כי לא יוכלו להתברר ולהשתלם מטרם גמר התיקון, כי אז יקבלו הזון השלמה דה מן הבית. וזהו ההפרש מנשמת ישראל לאומות העולם, כי ישראל נמשכים מכלים דפנים שראויים לקבל אורות שלמים גם מטרם גמר התיקון, אבל אומות העולם נמשכות מכלים החיצוניים שלא יוכלו לקבל שלמות מטרם גמר התיקון. ועל דרך זה נחלקו העולמות לפנימיות ולחיצוניות, וארץ ישראל הם כלים דפנים מבחינת העולם, וחוץ לארץ הם כלים של חיצוניות. ועל כן אין שלמות בחוץ לארץ מטרם גמר התיקון. כי אז כתוב, והיה השם למלך על כל הארץ. וכן, ומלאה הארץ דעה את השם. אבל מטרם גמר התיקון אין שלמות, אלא רק בכלים דפנים מהעולם בלבד, שהם ארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא לבדו שולט על ארץ ישראל, כי ארץ ישראל, להיותה מכלים דפנים, קיבלה תיקון גם בזמן הזה, כמו שכתוב, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, והשכינה מתגלה בה. מה שאין כן בחוץ לארץ, כי ניתנה לשליטת עין שרים, שגם הם בחינת חיצוניות מהקדושה, שנמשכים מכלים החיצוניים שאין להם שום שלמות מטרם גמר התיקון. ולפיכך עוד לא התקיים הכתוב, והיה השם למלך על כל הארץ, אלא בארץ ישראל לבד. גם כנרץ ישראל צריך להבין שזה לא מקום שאנחנו נמצאים. כן, זה מקום שעד גמר התיקון יכול להיות מתוקן בה על מנת להשפיע. אפילו שאין עדיין תיקון השלם, ואין אפילו קצת תיקון באחב שבמקומו, אלא רק באחב דעלייה. אז נקרא שאותו מקום שלמעלה מהחזה דפרצוף, דנשמה, הוא ארץ ישראל. גלגלת עיניים המתוקנים במשהו, החלק הזה נקרא ארץ ישראל. זאת אומרת, ארץ ישראל שלפני גמר התיקון. אז יכולה להיות בה קדושה במידת התיקון. מה שאם כן, ואחר אין תיקונים, עד אז, ולכן זה שנקרא שבחוץ לארץ, זאת אומרת, בכל העולם, אין תיקונים. ודאי שאין שום קשר בין מה שאנחנו מדברים כאן בהבחנות רוחניות, למה שאנחנו רואים בשטח של ארץ ישראל, שנקרא עכשיו נגיד מדינת ישראל, או מדינות אחרות שם, אומות העולם. מדובר בצורה רוחנית שמתקנים אותה במשהו לפחות. ואז תהיה גם כן תוצאה בצורה הגשמית. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להשוות משהו מהגשמיות לרוחניות, צריכים קודם כל לרוחניות להיות מתוקנת, ואז במידה הזאת נראה גם שינויים בגשמיות. בינתיים ודאי זה לא ארץ שממש יש לה משהו טוב,
אנחנו רואים עד כמה שהמקום הזה הוא מקום ההפך, כולו חורבה במקום להיות גן עדן. כן, לא, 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 זה, זה כן. Raph, yes. J'aimerais savoir qu'est-ce que ça veut dire appeler le Créateur. Mazé Omer l'écrou l'abore. L'écrou l'abore, c'est n'écra chez Adam Mardish Makor Achaim Chelo chez Nimtsa Lobishlita Chelo. אלא בשליטת העליון ממנו. העליון זאת אומרת מפני שהוא קובע, ואז לאותו מקור הוא פונה. Je vois à chaque moment que je sais pas ça veut dire quoi appeler le créateur. Même quand tu me donnes cette définition, je comprends toujours pas. אני רואה בכל רגע שאני לא יודע מה זה נקרא לי כל הבורא, אפילו שאתה נותן לי הסבר, אז עדיין לא ברור לי. וכל זאת בא לך לפעמים הרגשה שאתה תלוי במישהו, לא בבני אדם, או באיזה כוח, כוח מיוחד שמעליך. נגיד הגורל אולי, כוח שמסדר לך כל מיני דברים שיכול לעשות כך או אחרת, משהו שלמעלה ממך, למעלה, זאת אומרת ששליטה שלו יהיה עליך. זו התחלת הקשר עם הבורא. כן. וכמה on applique ça durant le Zohar alors? אז איך משתמשים בזה במהלך הזוהר? הזוהר עוזר לי למצוא את הקשר שלי עם הכוח העליון, ולייצב לי את הקשר הזה בצורה נכונה, שאני לא יודע בדיוק שום דבר, ואף מילה מזוהר אני לא מבין, אבל הוא כתוב בצורה כזאת, לא מהטקסט. טקסט אני יכול לקרוא, אני יכול להתפעל ממנו, להתרגש ממנו, אבל זה לא מוסיף כל כך. הבעיה היא שכשאני קורא טקסט, אני איכשהו מסדר את הקשר שלי עם כוח עליון. אני נמצא יותר קרוב אליו, אני נו, מתקרף אליו. למה? הכוח של הטקסט, של הקריאה יחד, עושה לי את זה. מקרב אותי לבורא. ואז, לא חשוב, אני חושב כך או אחרת, יש לי כאלה רצונות, מחשבות, אבל אני נמצא ביתר ההשפעה ממנו, מהבורא, מהאור, מהכוח עליון. ואז אני מזרז את ההתפתחות שלי. וגם מה שאני חושב, ומה שאני מרגיש, ומה שאני מדבר בתוכי, זה גם כן משפיע. ובאיזושהי צורה זה מזרז להתפתחות. Est-ce que je dois demander la lumière qui réforme, ou est-ce que je dois demander à donner du contentement au créateur? האם אני צריך לבקש את המאור המחזיר למוטב, או לעשות נחת רוח לבורא? תראה, אני יכול לבקש, אני יכול להגיד מילים יפות, שכך כתוב שאני צריך לבקש, אבל כל הדברים האלה הם... גם זה טוב, לראות עד כמה שאני מזדהה איתם או לא. אבל יותר חשוב לי לברר מה באמת הליבי אומר. ולראות כמה שהבקשות שלי הן עדיין בקשות לא נכונות או כן נכונות, איך אני יכול לתקן אותן,
על ידי הסביבה, איך אני יכול להיות יותר חד בבקשה שלי, יותר רגיש. כאן זה כל העבודה. הרבה דברים מבררים בזמן קריאת זוהר, אבל העיקר להרגיש, או לפחות סתם לדעת, שזה הזמן שאתה מקורף על ידי כוח החיצון לבורא יותר מתמיד. זה הכל. נו, בוא נסיים. ועל כן, כן? כן. על כן, כמו שהשכינה אינה מתגלה, אלא במקום הראוי לה בארץ ישראל, כן אינה נראית ואינה מתגלה, אלא לאיש הראוי לה, שיהיה נשמר מלעורר הזיווג בחיצוניות הנוקבה, במקום שלמטה מחזה. כי אז הוא מפריד הנוקבה מזרענפין, והשפע הולך לחוץ לארץ, אל עין שרים של אומות העולם, שהם בעלי הכלים החיצוניים המתאבים לאותו השפע. כי בשעה שחטאו ישראל והיו מקטרים בתוך הארץ לאלוקים אחרים, שעוררו זיווג בכלים החיצוניים של הנוקבה, והמשיכו השפע מלמעלה למטה, שאז הולך השפע לאלוקים אחרים, ואז שלטו שאר האומות, כי השפע הגיע לעין צרים שלהן. ועל כן יונקים כולם מהשכינה שהתקרבה עליהם, כי הכלים החיצוניים של השכינה קרובים לאומות העולם, כי רק הן מקבלות מהם. כן. נו, בואו מכאן. שואל אותנו יובל מטבעון, דתיים מרגישים שהם קוראים לבורא ושיש כוח מיוחד מעליהם. בחוכמת הקבלה היא קריאה לבורא, היא בכל זאת אחרת. אז מה זה לקרוא לבורא? בעצם כל אחד קורא לבורא. כן, למי עוד לקרוא? ככה, אומרים שאפילו הגנב שמתפלל שם, להצליח בגניבה, שנמצא ככה לפני הגניבה, שעכשיו הולך לפרוץ מנעול שם, הוא גם כן מתפלל לבורא. איזה קינה, כן, שמקרקרת שם כדי להשיג לעצמה איזה מזון, גם כן מתפלל לבורא. זאת אומרת, בקשה היא תמיד הכיסרון, גילוי הכיסרון הוא תמיד כנגד מקור השפע. ומקור השפע זה הבורא. אבל השאלה שלנו היא, האם אנחנו עושים את זה כעלת מן, שזה לא כתגובת הנברא, דומם צומח חי כלפי מקור השפע, אלא כשאנחנו רוצים על ידי זה שחסר לנו, לבנות את עצמנו כדרגת הדומה לבורא, כדרגת המדבר. וזה קורה שאני עושה צמצום על היחס ביני לבינו, חסר או לא חסר לי. בצורה ישירה, זאת אומרת בשפע עצמו. אלא אני רוצה לחדש איתו יחסים לגמרי אחרים. שאני רוצה להשאיר את הכלים שלי ריקים, אלה היחס בינינו שיהיה רק להידמות, שבזה אני מפתח חיסרון. לא חסר לי למלות את עצמי עם כל מיני תאוות הרגילות שלי, שבאות מהטבע, אלא אני רוצה שמעל הטבע הזה, מעל החיסרונות האלה, אני אהיה דומה לבורא בהתאם לכלים הרקיניים שלי. אז בכך אני קונה מדרגת החפץ חסד, ואחר כך משתמש בכלים שלי בלקבל מעט להשפיע. זהו. אבל זה כבר עבודת האדם הרוצה להידמות, שמשתמש באותם הרצונות, כמו שכולם. אבל הרצונות האלו הם רק לצורת דרגת האדם שישמשו, ולא למילוי. ונעבור לחלק הבא. נעבור לחלק הבא של השיעור.